2012. אז באמת אנחנו רואים את הפעילות של העירייה, את הפעילות של ראשי הערים, ובמיוחד בתחום שילוב אנשים עם מוגבלות. והפעולות שלשמם באמת זכו, רוב הזוכים היום, זה שילוב של אנשים עם מוגבלויות. אז באמת כל הכבוד, כפי שהוא בשיר פה בהתחלה, וישר כוח. מכבד אותנו בנוכחותו גם מנכ"ל משרד הרווחה והשירותים החברתיים, מר נחום איצקוביץ', שכבר שנים טובות ורבות מקדם עשייה איכותית בתחום. מוזמן לברכנו, מר נחום איצקוביץ'. בבקשה. כל פעם אני מתרגש לראות את האנשים הנפלאים שעושים את המלאכה. אם יורשה לי לומר, כראש רשות לשעבר, גם לראות בקרב מקבלי הפרס ראשי רשויות שעושים עבודה נאמנה, שבולטים על אחרים, שמהווים מעין סימן דרך לעוד כ-260 ראשי רשויות, כיצד לעשות יותר למען האוכלוסיות המיוחדות במדינת ישראל. תודה לכלת הפרס, תודה לחתן הפרס. יישר כוח לכם. נמצאים איתנו עוד שני אנשים מאוד מיוחדים ומכובדים. אלי דדון, שמלווה את קרן שלם כבר מעל 17 שנה, ואנחנו מברכים גם את מאיר דהן, ראש מועצת מזכרת בתיה, היו"ר הנכנס של קרן שלם. בהחלט טקס מאוד מאוד מיוחד נפל בחלקנו ובחלקכם השנה. וקרן שלם הפכה עם השנים לאחד מהסטארט-אפים של משרד הרווחה. לשמחתי אחרים, אנחנו מצאנו את האפיקים לתעל את האנרגיות של כולנו למען האנשים הכי יקרים בתבל, למען אותם אנשים שהיה לי אח אחד כזה. ראש העיר נתניה מרים פיירברג עיקר מובילה פעילות רבת שנים למען שילוב אנשים עם מוגבלויות בחברה, לקידומם לשיפור איכות חייהם ולהנגשת העיר והשירות עבורם. אבל בעיניי הפרס שאני זוכה בו היום, אחרי שנים רבות של עשייה בתחום הזה, הוא הפרס הנוגע ביותר ללב. עוד הכיר קרן שלם לראש המועצה האזורית מבואות חרמון, מר בני בן מובחר. אני גאה לעמוד כאן היום. כשאני קיבלתי את המסגרת הזאת, תמיד אתה מתחבר למשהו, או לחינוך, או לביטחון. אתה מתחבר לאיזה משהו יותר מאשר לנושאים שעומדים בפניך לטיפול היומיומי. ואני חייב לציין שהשותפים שלי, שבזכותם אני עומד כאן, שנמצאים כאן, יושבים כאן בקהל ומלווים אותי, אנחנו החלטנו ביחד עם חברי מליאת המועצה, שאנחנו לוקחים את המערכת הזאת ודוחפים אותה קדימה. אני מסתכל על הטקס הזה ואני מתמלא רגש של קנאה. העבודה שלכם מלאת הרגש היא מלאה הצלחות, ותרשו לי לקנא בהזדמנות הזאת, שהקרן שאנחנו חווים היום את ההצלחות שלה היא דוגמה מעולה להצלחת פעילות ציבורית בכספי ציבור. מאיר דהן, יש לנו הזדמנות, מה שנקרא, להכיר אותך ברוב עם. אני רוצה לומר שחוזקה של קהילה לא נמדד במצבה הפיננסי, לא נמדד ביכולת הטכנולוגית שלה, לא נמדד במדע רק. חוזקה של קהילה נמדד בעיקר ביכולת שלה לדאוג למוגבל ולחלש שלה. פרס לצוות נכויות באגף לשירותים חברתיים, לצוות מחלקת נכויות בראשותה של עו"ס נרימן דיביני במועצה מקומית ריינה. לכל מי שעמל במשך שנים בכדי לבנות מצב מצוין כזה. פרס המצוינות לצוות במסגרת בקהילה מוענק לצוות עמותת עלי שיח בראשותו של הרב חיים פרקל על יוזמות יצירתיות ופיתוח פרויקטים ייחודיים לאנשים בוגרים עם מוגבלות שכלית ולסובביהם במגזר החרדי בעיר ירושלים. פרס מצוינות לצוות במסגרת בקהילה לצוות מעש שפרעם בניהולה של גברת מונטהה קוסוקסי. בבקשה, ואנחנו מגיעים לפרס, תודה,
לתרומה של אנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית לקהילה. מקהלת שיר מיוחד של בוגרי עמותת שיח סוד. להקת שיר מיוחד שלנו, אות הוקרה למעסיק. לרמי לוי, שיווק השקמה. תודה רבה. לדעתי הפרס מגיע לאלה שאני מעסיק אותם. כי סך הכל אלה שעובדים אצלנו, הם נותנים 100% מהיכולת שלהם לעומת אנשים רגילים שנותנים בקושי בין 80 ל-90%. תודה רבה לכולם. תאגיד עסקי גדול שמקבל אות הוקרה, כימיקלים לישראל, אות הוקרה מיוחד. אז בקטגוריה של המתנדבים הוותיקים אני מזמינה קודם כל את הסרטון על אתי מימוני ודני מרוז להקים השתרי. יש לנו גם מתנדבים צעירים, חברי סניף בני עקיבא גפן ביישוב אפרת. ולראשונה בעצם בקרן שלם הוגשה מועמדות למתנדבים עסקיים. חברת BLV עיצוב ואדריכלות מקבלת מאיתנו השנה את האות. בבקשה. ולא תאמינו, אחרונים, last but not least, אחרונים חביבים, אות הוקרה מיוחד לקהילה מחבקת. למי שלא ראה, על החולצות שלהם כתוב לא נפלנו, הרצפה פשוט הייתה צריכה חיבוק. מה שכך כיוונו לדעת גדולים. תודה רבה לכם. בשם הזוכים, אני מזמינה את הגברת אתי מימוני, שהיא ודני ביחד, זה בעצם אקים אשדוד, לשאת דברים בשם הזוכים. רבי נחמן היה אומר, דע לך כי כל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. אני חושבת שזהו תפקידנו בתוך כלל האוכלוסייה להקשיב, לזהות את הניגון הייחודי של כל אחד, את הדקויות, האתגרים וההתמודדויות. אני רוצה להודות לוועדת הפרס על כך שאתם מקשיבים קשב רב לניגון הייחודי שלנו במשך השנים ועד שהעצמתם אותו ביום זה. חשוב לי לציין מאוד כי מקבלי הפרס אינם פועלים לבד, שותפים רבים מלווים אותנו ותומכים בנו לאורך כל הדרך והם חלק בלתי נפרד מעשייתנו. תודה למנהלת הקרן, ריבה מושכל, ולמיקי כהן. אני רוצה להודות קודם כל לכל האנשים שהיו כאן היום, שהגיעו וטרחו מכל קצות הארץ, מכל היישובים, מכל המגזרים. אני רוצה להודות למשרד הרווחה, לכל המפקחים, אלה שעלו ואלה שיעלו בעזרת השם בשנה הבאה. אני רוצה להודות לכל הרשויות, לראשי הרשויות, שבלי התמיכה שלכם, ובלי הגיבוי ובלי העידוד, מאוד מאוד קשה לקדם ולבצע פרויקטים, ותודה לכם. זה שאתם כאן, זה אומר שזה קורה ושזה מצליח. תודה רבה לכולכם, המשך עשייה פוריה ומבורכת בכל רחבי הארץ, ולהתראות באירועים, ובעיקר בעשייה בשטח, ביום יום. תודה ובהצלחה. תודה רבה.